הוא האקר, הנה. מה זה, מאיפה הוא פוגע בי? הנה האקר. תסתכלו עליו ותגידו לי איפה הוא, אתם רואים? אסור לי ללכת על איתו פתוח, הוא יוריד אותי. לא, לך אליו פתוח, לך אליו, זה מצולם, מצולם. כן? כן, ואנחנו מנצחים בקילים, אז זה בסדר. מה זה? טוב... אז לא, תברח, תברח, תברח. תתחבא, תתחבא. תשאר פה, תשאר פה. הנה הוא. העין שלו. מה זאת אומרת מה העין שלו? אז תעשה, איך קוראים לזה? תעשה רן. פה, אתה תיפול פה. Bravo team Oh. wins. שתוק שנייה, שתוק! הנה הוא התאבד, התאבד. לא, יש. אפס מסריח, איכס. Round start. מה? במקום עמדתי! תורידו אקים, יא אפסים, תורידו, חלאס. וואי. כמה שאתה עכשיו יבוא לי? תסתכל איפה הוא היה על הרכבת. הנה, עוד פעם, די, איך הוא? Team wins. הכל מצולם. Round start. אתה מעלה את זה? כן? אם אתה מעלה מה מחזירים, מורידים לנו לוז או משהו? לא. די, הפסדתי. הכנסתי. 1-1. תהרגו את האקר. Bravo team טוב, wins. טוב, טוב, טוב. מה זה? לא, אני לא מספיק להתקרב, מורידים אותי. יו. התקפה מתפרצת. וואי. לא. יש. אני מצלם, זה בסדר. הנה עוד האקר. תראה. מה לי לעשות? Alpha team wins. ניצחנו? 3. אבל לא, אנחנו יותר קילים. יש. כן? ווין?